רבנו הארי כותב בספר שער הכוונות בעניין פורים, שבימי פורים, יומיים, בי"ד ותתוו באדר, מתגלה אור גדול מאוד, שבקבלה זה נקרא אור יסוד אבא. כותב אחד ממפרשי רבנו הארי, הבעל הלשם שבו בהחלמה בספר הדעה, הוא כותב, מה זה האור של יסוד אבא? הוא אומר דבר נפלא מאוד, הוא אומר שאור יסוד אבא זה אור רוחני מאוד מאוד גבוה, שלא מתגלה בשום זמן, רק בפורים, והאור הזה נמשך מבחינת האלף השמינית. זאת אומרת שבאלף השמינית אנחנו נזכה לקבל את האור הזה בשלמות. וכל שנה בחג פורים מתגלה האור הזה. אומרים המקובלים, מה המשמעות הלכה למעשה אצלנו, שאנחנו אומרים שמתגלה האור הזה, אור רוחני כל כך גבוה. אז כתוב בספרי המקובלים, שאור רוחני גבוה שמתגלה בנו, בתוכנו, בעולמנו, הוא קובע את אמיתות אלוקותו בתוך ליבנו. פירוש הדבר, שבחג פורים אדם יכול לקבל אור של אמונה מאוד מאוד גדול שהולך איתנו לכל החיים. כל חג פורים, יש לנו לא 24 שעות, יש לנו 48 שעות. בי"ד זה בכל מקום, בט"ו זה בירושלים. ושמעתי מהצדיקים שאמרו שירושלים מקבלת בט"ו, היא משפיעה את זה לכל העולם. כי לירושלים יש עין טובה. האור הזה של פורים זה לקבוע את אמיתות אלוקותו בתוך ליבנו. לכן חז"ל אומרים שבפורים כל הפושט יד נותנים לו, ורמז הדברים, הרמז שבזה, זה כל הפושט יד בתפילה. מתקבלות כל תפילותיו בחג פורים, וכמובן שכל אחד יבקש על כל מה שהוא צריך, אבל בעיקר לבקש שיקבע בליבנו אמונה אמיתית ונצחית, לראות שאין עוד מלבדו וכל מה שהוא עושה הכל לטובתנו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.